בוקר טוב. אנחנו בחלק השני של עניין ה' בפחד יצחק עד פורים. הנושא שבו עוסק העניין הזה, המערכה הזו, הוא הפער שבין ישראל לעמלק סביב העניין של היום ומחר. עמלק צאצא של עשיו, איש עכשיו, האיש של היום, לעומת ישראל שנושא פניו אל המחר, אל אחרית הימים. העניין הזה של עניין ה', של הפחד יצחק, נפתח בדברים שהוא ציטט מתוך הרמב״ם, שמסיים את הלכות מגילה בכך שימי הפורים לא יבטלו, וגם שכל הכתובים וספרי הנביאים יבטלו לעתיד לבוא. כלומר, הכוונה היא שהדברים שנאמרים הם יתקיימו, עדיין מגילת אסתר תישאר לעד. וזה הנושא שאנחנו עוסקים בו, הנצחיות של התוכן של ימי הפורים, והמעמד המיוחד שיש למגילת אסתר, במסר שהיא נושאת עד אחרית הימים. בזה עסקנו אתמול, ולמדנו את הפסקאות הראשונות, שלושת הפסקאות הראשונות של הפחד יצחק, שלמד את היסוד הזה, מתוך מה שאמר יעקב לעשיו בזמן שכונת הבכורה ממנו, מחד כיום את בכורתך לי. רוצה לומר שבניגוד ליעקב, שההבטחה שאמר לעשיו ואנוכי אבוא אל אדוני שעיר תתקיים באחרית הימים, כמו שנאמר בנביא עובדיה, אבל הוא מושיעים בהר ציון לשפוט את הר עשיו ועלו לעתיד לבוא, הרי שמבחינתו של עשיו הכל נמדד בערך היום. לכן מרחק כיום את בכורתך לי, אל תאמר לי לעתיד, אלא כיום, עכשיו אני קונה את הבכורה ממך. לא ממשיכים את המהלך הזה, ומהלך הנצח של עם ישראל, עם ישראל הוא עם הנצח, האמור בנביא, נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, ובמיוחד האמור במגילת אסתר. אז בואו נראה בבקשה את דף המקורות שלנו ונמשיך לעסוק בו. מקור ו' במסכת מגילה, בדף ז' עמוד א', כתוב שלחה להם אסתר לחכמים כתבון לדורות. כלומר, אסתר ביקשה שמגילת אסתר, מגילת הפורים, תקבע בתוך כתבי הקודש לדורות. שלחו לה, הלא כתבתי לך שלישים, שלישים ולא רביעים. פסוק במשלי שלומדים אותו, שעניינה של המלחמה הזאת בישראל לעמלק מופיע שלוש פעמים, וזה מה שניתן לו, רק שלישים. פעם אחת עכשיו בשלח, עושה בשבות, פעם שנייה המלחמה הזאת מופיעה בכי תצא, נקרא בשבת, פרשת זכור, מלחמת זכר עמלק, והפעם השלישית מופיעה בספר שמואל במלחמה של שאול. אז אפשר לכתוב רק שלוש, אי אפשר להוסיף עוד פעם רביעית שבה תופיע המלחמה הזאת בישראל לעמלק. שלישים ולא רביעים. עד שמצאו לו מקרא כתוב בתורה, כתוב זאת זיכרון בספר, כתוב זאת מה שכתוב כאן ובמשנה תורה, כמו שאמרנו, כאן בשלח, ופעם שנייה במשנה תורה, זיכרון שכתוב בנביאים זה בשמואל, בספר מה שכתוב במגילה. אז מצאו מקור לזה שאפשר להוסיף עוד פעם רביעית, אם כן מגילת אסתר, היא מנציחה את המאבק הנצחי שבין ישראל לעמלק, עמלק וצאצאיו, צאצאיו הפיזיים, מואמן, וגם בעיקר צאצאיו הרוחניים. אז אם כן, אנחנו מוצאים שהיה דיון, האם המאבק הזה הוא מאבק נצחי, ולכאורה אחרי שכבר הוא נכתב שלוש פעמים, אין מקום להוסיף כי הסיפור הזה נגמר. ובעצם מתברר שהוא לא נגמר. הוא לא נגמר כי, כמו שאמרנו, המלחמה היא מלחמה נצחית. השורש של המאבק הוא כל כך עמוק שהוא לא יסתיים אלא עד באחרית הימים, בימות המשיח. באמת אנחנו מוצאים שיש דינים מיוחדים לכתיבת מגילת אסתר שהם דומים מאוד לכתיבת ספר התורה. כלומר, חמשת חומשי תורה הם ספר הנצח של עם ישראל, הם ודאי לא עתידים להיבטל. וחמש חומשי תורה שנאמרו מפי הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, יש הלכות מיוחדות לגבי האופן שבו כותבים אותם, וזה מסתבר שאותם הלכות ממשיכות ונאמרות במיוחד לגבי מגילת אסתר. כלומר, הן לא קיימות לגבי שאר ספרי הנביאים והכתובים.
אבל במגילת אסתר, הלכה היא, כך כותב הרמב״ם, מקור זין, בכל מגילה, תראו, בפרק ב' הלכה ת', אין כותבים את המגילה אלא בדיו, על הגביל או על הקלף כספר תורה. וצריכה סרטוט כתורה עצמה. אז העובדה שחז"ל נתנו לאופן הכתיבה של מגילת אסתר את אותו אופי ואת אותם הלכות שצריך לכתוב איתם ספר תורה, מעלה את המגילה הזאת למדרגה של חמשת חומשי תורה, במובן הזה שיש כאן איזשהו ערך נצחי, וכמו שראינו שכתב הרמב״ם, שכל ספרי הנביאים וכל הכתובים עתידים להתבטל, אמרת אסתר לא עתידה להתבטל. וזה בא לביטוי באופן הכתיבה. השאלה היא מדוע? השאלה היא מדוע ניתן למגילת אסתר דין שכזה ומעמד שכזה? אז הסבר אחד, אנחנו נראה בדבריו של המהר"ל באור חדש, בהקדמה לאור חדש, החיבור שלו על מגילת אסתר, הוא כותב כך: כל המועדים אשר הם זכר ליציאת מצרים בלבד, והם המועדים שמופיעים בתורה, והם תפילים לשיעבוד מלכויות, שייך לומר שיהיה ביטול המועדים, כאשר אינם עיקר, כי הם שייכים ליציאת מצרים, ויבוא ימים שבהם יעקר שיבוד מלכויות, ואז ממילא באותם ימים, אז כבר אין צורך לזכור את יציאת מצרים, כי יבוא ימים שבהם היציאה ממצרים הייתה רק הקדמה אל הדבר האמיתי, והדבר האמיתי הוא אחרית הימים. אבל פורים אינו זכר ליציאת מצרים, דבר זה לא יהיה בטל. עכשיו, מעמיק המהר"ל ומסביר, ויש לפרש כי פורים שבא בשביל שהמן היה עומד לחלוטנו מן העולם, שלא היו נמצאים כלל, ואם היה חס ושלום המן בחלי ישראל, לא הגיעו ישראל לימי המשיח כלל. כלומר, זממו של המן לא נשמע כמותו מעולם בתולדות עם ישראל. להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים ביום אחד, זה לא היה מעולם. אפילו הצורר הנאצי הבין שזוהי תוכנית ארורה, אבל היא תיקח שנים. ולעומת זאת הוא רצה ביום אחד. לו חס ושלום היה מצליח, אז היה מתבטל, עם ישראל היה באמת נעלם, היה עם ישראל בעולם. ואז ומילא ישראל הגיעו למות המשיח. זה לא שאלה של עם ישראל, אלא ממילא כל התכלית והייעוד של העולם לעולם לא יגיע. כי עם ישראל, עם זו יצרתי לי, תהילתי יספרו. אנחנו באנו לעולם לצורך ייעוד מסוים, והייעוד קדם לעם. כלומר, הייעוד שלנו להביא את העולם לידי תכליתו, זה מה שיצר את האומה שלנו. אם אין אומה, אז גם אין ייעוד. אז העולם הוא כאוס, הוא איבד את כל מטרתו ותכליתו. זה דבר שהוא בלתי אפשרי. וכיוון שהדבר הזה הוא בלתי אפשרי, ולכן אומר הנביא, ונצח ישראל לא ישקר ולא ינחם. ומכאן היסוד של נצח ישראל, לכך ימי הפורים לא נבטלים. מאחר שימי הפורים באים על זה, שלא היה המן מחלה ישראל מן המציאות לגמרי, עד כי לא יהיו נמצאים כלל. זו הייתה התוכנית שלו. אשר יתברך נתן להם המציאות. וזה לא שהוא נתן להם המציאות רק מתוך שהוא אוהב אותנו, אלא מתוך שזה בלתי אפשרי אחרת. ולכך יקיימו המועד הזה אף לעתיד ימות המשיח. מפני שקיומו של המועד הזה בימות המשיח מסמל את הנצחיות של עם ישראל. הרבה יותר משה, כל המועדים של התורה. כמועדי התורה עם כל חשיבותם, הם זכר למאורע העצום שיציאת מצרים, ששם נהיינו לעם, ושם קיבלנו את הייעוד שלנו, ואחרי זה קיבלנו את התורה. כל אלו היסודות, זה נכון. אבל לעומת זאת, ימי הפורים, פניו אל העתיד, פניו אל האחרית, פניו אל הייעוד והמטרה, והם מבטאים את הרעיון הגדול כל כך, שנצח ישראל לא ישקר ולא נכון. אז אם כן, רואים אנו שהיסוד של פורים עומד בסוד הנצח, מופיע גם כשראינו גם בגמרא וגם דברי הרמב״ם, והוסברו היטב על ידי המהר"ל. אבל פה זה לא נעצר, כי אנחנו חוזרים אל הדברים שאמר הפחד יצחק. בואו תראו בבקשה את עניין אי מקור עוד דלי. ולשון הכתוב ראשת המלאק הוא צא וילחם בעמלק.
מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. נכון? לא ברור. אפשר לקרוא זאת, צבי לכם במלאק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. וזה מה שאומר הרב אודנר, לברות חז"ל, בתיבת מחר זו, במשפט זה, מתפרשת היא בשתי אופנים. שאפשר לה להיות נמשכת למעלה, זאת אומרת, כמו שדבר, צבי לכם במלאק מחר, זאת אומרת, הוא מצווה על יהושע שילחם רק למחרת, וכמו כן, אפשר שהיא נמשכת למטה, מפני שצבי לכם במלאק מיד, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. ובני כך חכמים, שמחר זהותן מהמקראות שאלה מכרע. כלומר, יש חמישה פסוקים שאפשר לקרוא אותם קדימה ואחור. כלומר, יש מילה באמצעיתו של הפסוק שאפשר לקרוא אותם בשני אופנים. והאפשרות הזאת, או שתי אפשרות הללו, הן מאוד קשות, מאוד מוקשות. איך שאני אסביר? אם נאמר שאומר לו צבי לכם במלאק מחר, זה קשה, למה רק מחר? למה לא היום? לו זו הייתה מלחמת התקפה, מלחמה יזומה על ידי משה רבינו. בסדר, תארגן את הכוחות, תכין תוכניות, יצא להילחם מחר. אבל זו לא הייתה מלחמה כזאת, זו הייתה מלחמת הגנה. הרי המלאק בה, יבוא המלאק וילחם עם ישראל בפרידים. מלחמת הגנה, ומה יהיה בינתיים? רק מחר נצא למלחמה? אם נסביר אחרת, שיצא להילחם במלאק מיד, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה, הכוונה היא, מחר אני אעמוד בתפילה, גם יקשה. למה מחר לעמוד בתפילה? תעמוד בתפילה מיד. איך שאנחנו נקרא את הפסוק הזה, אנחנו לא מבינים אותו. אנחנו לא מבינים אותו. נמשיך הלאה. הרב אתנר אומר, ועומק המשמעות של חוסך הכרע זה יתבהר לפנינו. כלומר, צריכים להבין. מה כתוב? אומר עוד, הנה במגילת אסתר חוזרת ונשנית היא תיבת למחר. כגון, למחר אני קראו לה עם המלך וכדומה. בואו נראה מגילת אסתר, תחזרו לדף. בדף כתוב, במקור הלב, ומחר אעשה כדבר המלך. הסיפור הזה עם אסתר הוא סיפור תמוע, עד בלתי מובן בעליל. הרי מה כתוב? מה מסופר? היא אמרה למרדכי ששלח אותה אל המלך, היא אמרה לו, אני לא נקראתי אל המלך זה 30 יום. ומי שלא נקרא אל המלך, ובא בהפתעה אחת אותו להמיד. אז למה אתה שולח? שולח אותי אל המוות. הוא כופה עליה ללכת, ואחרי שהיא הולכת ומצליחה להיכנס אל המלך, בלי שהורגים אותה, והייתה בסכנת מוות, כפי שחז"ל מספרים, אז שותים, היא והמלך והמן, וזו ההזדמנות, אתם יודעים, אדם מקבל הזדמנות פעם בחיים, ואז היא הייתה צריכה לומר את מה שהיא רצה להגיד למלך, שהגזרה שהוא הוציא על היהודים כוללת גם אותה. היא לא עשתה כן, היא אומרת, מה רצונך? מה פועלת? יש מתח גדול, תגיד לא תגיד, מחר. המלך והמן מוזמנים למשתה שיעשה מחר, ומחר יעשה כדבר המלך. אף אחד לא מבין את זה. איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? עד שכבר הצלח ונכנס וקרא משלו, את יודעת מה יהיה מהיום עד מחר? אומרים במזרח התיכון, 24 שעות העולם יכול להתהפך. ודאי במלכות פרס, ודאי יצא מלך הפכפך כמו אחשוורוש. לא מובן. הקדוש שמעוני שואל זאת. והקדוש שמעוני שואל, מה ראתה לומר מחר? זו שאלה שהיא מובן כאן בתמצות, אבל זה פשוט, זו תמיעה אדירה, לא מובן, לא מובן. מה פרשים? כל אחד מהם מתמודד בדרכו שלו. התשובה שאומר הילקוט, אלא שכל זרעה של המלאק למדים ליפול למחר. תשובתו. כשיש מאבק בין עם ישראל לבין המלאק, היום המלאק מתגבר. המלאק איש היום, איש העכשיו, והשלב הראשון של המלחמה ידוע לעליונה.
כפי שאמרנו, כבר בין עשיו ליעקב מופיע הנבדה הזאת. אבל ביום למחרת, אז ישראל גוברים. אז לכן היא חיכתה ליום המחר. כלומר, היסוד הזה הוא כל כך עמוק, כל כך שורשי, שהיא סיכנה את כל המהלך כולו, משום שהיא הבינה שאם מתבקש מיד, ואם היא תהיה בעולה להתמודד מול המן, היום זה לא יצלח. יש פה איזשהו משהו קוסמי. במאבק האדיר הזה, המאבק הנצחי בישראל, שבהתחלה ידו של המן על העליונה, ידו של המלך, כשאנחנו באמת רואים שבשלב הראשון דעת העליונה, אבל רק למחר, רק בשלב השני, עד ישראל גוברים. מה זה למדים ליפול? מה פירוש של למדים? כל זרה של המלך, למדים ליפול למחר. זאת אומרת, למדים, הכוונה היא, אנחנו יודעים מתוך המאורעות שזה קורה, שזה מתרחש רק למחרת. אבל אני אבקש עכשיו עוד כמה דוגמאות כאלה, שתמיד זה קורה למחרת, ולא באותו יום, בעמלק בזרו. למדים, הכוונה היא שזה שום משהו פנימי כזה מושרש, שבהתחלה הם מנצחים ואחרי זה הם נופלים. לכן חיכתה ליום המחר. וכן הוא אומר, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. וזה הפסוקים שאמרנו, ויבוא עמלק בלחם ישראל ברפידים, ויאמר משה לישוע בחלה דרושים, יצא יילחם בעמלק מחר, או מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה. ואיך שנסביר זה קשה, והתשובה היא, איך שנסביר זה לא משנה. בסופו של דבר, המפלה תהיה רק מחר. ונביא לזה דוגמאות נוספות. בואו תראו מה שכתוב מלחמה, כן, המלחמה הראשונה עם המלאק מופיעה בספר שמות, ואחרי זה הפעם השנייה מופיעה בשמואל שנשלח על ידי הנביא למחות את המלאק. וידבר השם בשמואל למור, בשמואל א' פלט בדבר, ניחמתי כמלכתי את שאול למלך כשם מחרי בדברי לא הקיר, הוא לא הרג את הגג, ויחר לשאול ויזעק אל השם כל הלילה. אנחנו יודעים שהלילה הזה שבו שעה הגג במחנה השבועים ושאול לא מילא את דבר השם, התוצאה הייתה שבאותו לילה הוא דיבר שבחה, ומזה בסופו של דבר נולד המן. כלומר, אם לא מקבלים את דבר השם, אתה חושב, הרי מה חשב שאול? חשב שאול, אני אעשה משפט ראווה כמובן, ודאי שהייתה לו מחשבה למעלות, אבל לא עכשיו, לא מיד, דבר השם צריך לעשות מיד. ויחר לשמואל ויזעק לשם כל לילה, וישכם שמואל לקראת שאול בבוקר, ויגד לשאול למור, בא שאול הכרמלה, והנה מציב לו יד, ויסוב ויבור וירד הגלגל. ואז אחרי שהוא אומר לו את מה שהוא אומר, שהקדוש ברוך הוא מאס אותו ממלוך, הוא אומר, וגם נצח ישראל לא ישקר ולא ינחם, כי לא אדם לא ינחם. כלומר, רוצה לומר שבאמת המלחמה לא הסתיימה. בגלל שהוא שמעת בדבר השם, אז אנחנו לא קיימנו את המצווה הזאת, למחות את זכר המלך. ואם נשאר דבר אחד קטן, שלא יתבצע, אז אנחנו עוד נסבול מזה בהמשך. אבל הסוף, נצח. כלומר, מלחמת ישראל בעמלק עומדת בסימן הנצח. ויש הבטחה אלוקית, לא ישקר ולא ינחם. אז שוב, אנחנו רואים שהעניין הזה של הנצחיות עומדת בסימן המעבר. תשימו לב, בפעם השלישית שיש מלחמה בין ישראל לבין המלאק, מופיע בפרק למד בשמואל א', דוד מקיים את המצווה הזאת, ובעצם דוד הוא זה שמחה את זרו של המלאק, זרו שהיה קיים בסביבות ארץ ישראל, על איזה אחרי זה המשך, ובסופו של דבר זה פגש אותנו בפרס ומדי. כתוב, ויקם דוד מהנשף ועד הערב למחרתיו. הביטוי הזה מאוד קשה, יצא כתוב, ויקם דוד מהנשף ועד הערב למחרת. מדובר על הגדוד המלכי שפשט את צקלג, ששם היה המחנה של דוד, בזמן שדוד היה אצל אחיש מלך גת, והוא לא השאיר אף אחד, ואז הם שבו את הנשים ואת הילדים, גם נשותיו וילדיו של דוד המלך, וכפי שסיפרנו אתמול, הם לקחו את כולם מקורות המשוקי עבדים במצרים, ודוד פותח במרדף.
ואז כתוב, ויקם דוד מהנשב עד ערב למחרתיו. אז יש דיון לגבי מה בדיוק היה הזמן שהוא הכה אותם, אבל הביטוי הזה למחרתיו קשה. המם הסופית פה מיותרת לגמרי. ורש"י אומר, למחרתם, למודים הם עמלקים ללכוד ביום מחר. כמו שלמר מחר הבכיר ניצב ודומר. וכך נאמר למחרתם. אז רש"י אומר שהמם היתרה בא ללמד אותנו את היסוד הזה. שדוד היכה את עמלק, והמכה הזאת באה לידי גמר רק למחרת. כי יסוד המחר מופיע לו מלחמות. וזה מה שמסביר את מה שאסתר עשתה, שמחר יעשה כדבר המלך, רק מחר. וזה נראה, והוא נחזור לרבות מלך. וכתב הזה המהר"ל, שהוא כתב על אסתר, מדוע אמרה ומחר יעשה כדבר המלך, וזהו משום שכל יום הפעלתו של המלך שייך הוא למחר. וכן אומר בשמואל שיקרא דוד את המלך למחרת, שום דיום הזה שייך באמת להמלך. היום הזה המלא גובר. ביום הראשון. מועבתו הוא עניין של למחר. בשנת תפשין ב' לצור הרבה משתב למניינה. שההמשך של המלא, היטלר, למח שמו, ניסה על כנפי הצלחתו. הוא כבש כמעט את כל אירופה. והוא התחיל בפתרון הסופי. היה היסטוריון אנטישמי, שקוראים לו יונג, והוא אמר, היהודים עמדו על קברו של פרעה, על קברו של נבוכדנצר, הם יעמדו גם על קברו של היטלר. באותה זמן היה נראה ששום כוח בעולם לא יעצור בעדו, ויעצור בעדו בכלל, בכיבוש של העולם, אבל בעיקר לא יוכל לעצור מהפתרון הסופי במרכאות הנורא והיום, כפי שהוא קיבל, פתרון הסופי, תראו איזה שם, סופי לבעיית היהודים. אז זה נכון. אז המלאק, באותו זמן, באותה תקופה, היום שיחק לו. היום הזה היה שייך לו. בסופו של דבר, אבל המחר שייך לעם ישראל. ועם ישראל עמד על קברו של היטלר. כמובן, יש עבדות קשות, נוראות, גזע המוח של עם ישראל הוקה. אבל עם ישראל התאושש, עם ישראל קל לתחייה. והדבר הזה ממשיך הלאה. ונמצא במציאותו של המלך בעולם, ביום הזה, כלומר, ההצלחות שלו ביום הזה, מאפילה היא על ההכרה של מציאות הלמחר. זאת אומרת, שאתה נמצא בתוך המצב הזה, אז קשה לך לראות מה יהיה מחר. עכשיו חושך ואפלה. אבל יהודים עד פתחי הכבשנים אמרו, רקדו, שרו, אנחנו נבלה אותם. אנחנו נבלה אותם. נכון שעכשיו משמידים אותנו. 12,000 בכל יום באושוויץ. אבל בסוף יהיה, אנחנו נבלה אותם. אנחנו נמצא. כי הם ידעו שהמציאות הסופית תיקבע על ידי נצח ישראל לא ישקר, המחר. ואז הוא אומר, וכיוון שעניין זה נוהג בו במציאות, אומר הרב בוטנר, רביתם לזה כך הוא המצב גם בתורה. נוטלי כך ברמרו של משה לישוע הצל ילחם, תיבה למחר אינה הכרע. למה אינה הכרע? בגלל שכשאתה נמצא היום, אז קשה לך מאוד לראות את המחר. קשה מאוד לראות, כי עכשיו המלאק הוא על הגובה. אז כיוון שזה על הגובה, אז העניין הזה של המחר הוא מטושטש. ולכן המילה מחר מטושטשת. לא ברוך לקרוא אותה. לא ברוך לקרוא אותה. וחוסר הבהירות הזאת נובע מכך שקשה לראות מעבר לאופק. אנחנו יודעים, זה לא ישראל יודעים, מדהים אותנו. כן, המחר הוא שלנו. אבל כשאתה נמצא בתוך היום, בתוך הקושי, קשה לראות. קשה לראות, קשה לדעת את זה. המחר זה עתיד כאילו? כן. העתיד, אחרית הימים, עם אותה משיח. אבל תמיד זה הולך עד לשם. בסוף אנחנו ננצח. כי על כן, גם חוסר רע זה שאנחנו למחתו של המלך.
וכל הזמן בוחנת, מקשיבה את ההדגשה הזו, בוקעת ועולה בתור בקשתה של אסתר. כי בשעה שביקשה אסתר על השפת יום של מקלט המלאק בשושן העיר, מלא פה עוד נקודה נוספת. מדוע היא ביקשה עוד יום? מה הוסיף לה עוד יום? אבל הוא אמר לה, בא אליי מספר הרוגים, 75,000 איש, הרגו את המלאקים. מה היא צריכה עוד יום בשושן? הרגו 300 איש. הוא אמר לה, הרגו 75,000 איש, תלו את בני המן, מה צריכה עוד יום? שמה היא ביקשה עוד יום? עוד כמה הרוגים? מה, היא הייתה צמאי אדם? ודאי שלא. אומר רב רותנר, כי בשעה שביקשה אסתר על השפת יום של מחיית המלאק בשושן העיר, לא ביקשה אלא שיהיה גם מחר כדת היום. זה הנוסף של הבקשה. שמחר יהיה כדת היום. כמו החוק של היום, כמו שהיה בי"ג, כך יהיה בי"ד, רק בשושן. היא לא ביקשה בכל המדינות. היא ביקשה בשושן את בקשה בכלל. למה היא ביקשה? מה היא הרוויחה מזה? לפני שבעצם בתחומי היום הזה גרידה, אנחנו מצטמצמים ליום הזה, אי אפשר לה למפלתו של המלאק. זאת אומרת, אין מפלה סופית. וכל העניין אינו נעשה אלא בצירוף עניינו של מחר. לכן, לא עוד כמה הרוגים, אלא מחבר במלאק תמיד יש לה שני ימים. היום ומחר. היום לא מספיק. חייבים תמיד מחר, כי מפלה תמיד תהיה מחר. מחר זה יכול להיות יום המחר. כן? זה יכול להיות גם אחרית הימים, אבל תמיד, תמיד תהיה הבחינה הזאת של מחר. חוזרים לנו להתחלת הדברים. עכשיו חוזרים אל ההתחלה, אל הרמב״ם, שבו פתחנו, שמגילת אסתר אינה עומדת להתבטל למות המשיח. שמכיוון שכל כולה עומדת היא המגילה הזו בסוד מחר כדת היום, כמו שאמרנו, במילה מופקעת היא מהמהלך, ממהלך הביטול של שאר כתבי הקודש. כל כתבי הקודש התבטלו, אבל מגילת אסתר לא. למה? לשביטול זה הוא הקו המבדיל בין היום ובין למחר. כל כתבי הקודש הם שייכים לעניינו של היום. ואילו מגילת אסתר שייכת אל המחר. היא שייכת אל הנצח. אל הדבר שהוא שייך אל האינסוף. כמו 500 חומשי תורה, שהם לא מתבטלים מפני שהם נאמרו על ידי הקדוש ברוך הוא, הם שייכים אל האינסוף. אז אותו דבר גם מגילת אסתר, שלמה ברוח הקודש, ובירושלמי כתוב שהיא ניתנה למשה רבינו בסיני, שזה דבר שצריך להבין אותו, יכול להיות, אבל על כל פנים, הרעיון של ירושלמי מבטא את הרעיון שמגילת אסתר שייכת אל חמש חומשי תורה. ומגילת אסתר מופקעת עם ההבדלה זו, שבין היום ומחר, שכן בה שולט הוא המהלך של מחר כדת היום. כמו שאמרנו, כמו שאמרה להסביר, שמגילת אסתר היא הביטוי הכי חזק לעניין שעם ישראל הוא עם הנצח. ולעם הנצח אין פג תוקף. כיוון שלא פג תוקף, אז הנה המגילת אסתר שמספר את הסיפור הזה, אין לה פג תוקף, ולכן התוקף שלה הוא לעולם. ולכן זה מדור לדור, ולכן זה לא יסוף. כי המלאק, כמו שאמרנו, זה לא רק הצד הצד הביולוגי, הזרע של המלאק, אלא הרעיון של המלאק. וכל זמן שקיים רע בעולם, הרע זה המלאק. ולכן רק בזמן שמלא ארץ, שיבוא הזמן שמלא את הארץ, מלא ארץ כולה, בדעת השם, בבקשת השם, כוון לים נכסים, ויהיה השם אחד ושמו אחד, אז הייעוד של עם ישראל יגיע לידי תכליתו. ועד אז לכן מגילת אסתר קיימת. כי עם ישראל הוא עם הנצח כמו שהייעוד הזה, הוא ייעוד נצחי עד אחרית הימים והלאה. בוקר טוב, שבת שלום.